שמי רפי סמט, אני בן 71, חבר כיסופים, מתנדב במד"א כ-45 שנים, נהג האמבולנס של הקיבוץ. בשביל לחודש הארור התחיל מתח של טילים על כיסופים. צבע אדום, התלבשתי במהירות בשעה 6:30 בבוקר. כל הזמן הזה אני בממד ומחכה לקריאה. ואז כעבור כרבע שעה הגיע אליי הנכד שלי פצוע מירי מחבלים. ואני רצתי מהר החוצה לאמבולנס להביא את התיק כוננים שלי כדי לטפל בו. חטפתי כדור בכף יד ימין, המשכתי הלאה בריצה עם התיק לתוך הבית, חבשתי את עצמי, טיפלתי בנכד. אחד המחבלים, הוא ירה לתוך החלון, לתוך הסלון שלי, צרור יריות שניקב את כל הסלון בכדורים. באיזשהו שלב שהמחבלים הסתלקו מפתח הבית שלי, ראיתי שהם פיצצו את הצמיגים, ירו בחלונות, ירו בכל הציוד שהיה בפנים. גנבו גם ציוד. בשעה 11 בלילה הצליחו להגיע אלינו, לחלץ אותנו. אני מוכן לשלם הון תועפות כדי לחזור הביתה, הביתה לקיבוץ. החלום שלי זה לבנות את כיסופים מחדש, להחזיר את הגינות היפות שהיו שם, זה לראות את כל ילדי קיבוץ כיסופים בהמוניהם, משחקים על המדשאות ומאושרים וחיים בשקט. בשקט, בלי איומים של מלחמה.